לשוב, וחיים, למטה, ענבר שרת, בקלרינט, שקד הספר, בקלרינט, נעמה ראובן, בקלרינט, גלעד שר, בסקסופון, עידו תמיר, בקלרינט, גפן קוסטר, בקלרינט, זיו שרון, בקלרינט, ואני אבי מקום. הורים ותזמורת יקרים, אנחנו שמיניסטים 2014, וזהו הכנס האחרון שלנו. בני הקיבוצים זאת חוויה שהשפיעה במובן מסוים על כולנו. בזכות התזמורת התבגרנו, למדנו לשבת 4 עד 10 שעות ביום ולעבוד בצוות. למדנו שההרמוניה זה מעבר לרק צלילים. זאת הרגשה בזמן ישיבה בתזמורת. ממש בן רגע הפכנו מילדים מפוחדים לחונכים של ילדים אחרים. הבנו שגם אם אנחנו פה רק ל5 ימים, 3 פעמים בשנה, זה עדיין הבית שלנו. עופר, למרות המאמצים, הבכי והייעוץ שלנו, לא ויתרת עלינו. תמיד גרמת לנו להרגיש רצויים, גם אם זה כולל כמה בדיחות לא מצחיקות שחוזרות על עצמנו. גרמת לנו להבין, לקראת המעבר לעולם הגדול, שאנחנו צריכים להקשיב למוזיקה הפנימית בתוכנו ולעשות מה שאנחנו אוהבים. נועה, את כמו בת משפחה בשבילי. תמיד דאגת לתרופות, למזון ולחיבוק חם כמובן. בזכותך, כשרק הגענו לתזמורת, ידענו מיד שלעולם לא נהיה לבד. ניצקה, האיש והמייל, כל כנס מחדש תזכרת אותנו להגיע, גם אם זה אומר 5, 6, 10 תזכורים. הוכחת שאפשר להיות הרבה דברים בבת אחת. נגר, נפח, רוקח, נהג, מדריך סקציה, נואם, מזכיר, יושב ראש, והרשימה נמשכת. אתה הקיבוצניק ובני הקיבוצים. ולתזמורת. אנו מאחלים לכם להמשיך בדרככם ולהתפתח אף יותר, לתמוך אחד בשני ולעזור זה לזה. בכנס הבא נבוא לבקר אתכם כבוגרים ונצפה בכם ממשיכים את הדרך שסללנו לכם באהבה. מקווים שתקבלו את החדשים יפה כמו שקיבלו אותנו, ותמשיכו לצחוק מהבדיחות של עופר, גם אם הן חוזרות על עצמן.